כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה, הוא ברא אותו ב10 מאמרות. אמר יהי אור, נהיה אור. וכל דבר שהוא ברא במאמר פיו. אבל כשהוא ברא את האישה, הוא ברא אותה ב504 איברים, וכל איבר ואיבר אמר לה, אהי צנועה. 504 איברים. הווה אומר שהמצווה שלנו, האישה היא בעצם, שהיא באה מהצלע, המצווה שלה להיות באמת צנועה, ומפה היא תוכל להצליח בחיים שלה יותר. אני אתן לכם דוגמה, למשל כל מה שקורה היום ברחוב, שבחורה למשל הולכת בחוסר צניעות, היא מגלה את האיברים שלה, אז היא בעצם מונעת מעצמה הרבה שפע. והיו הרבה מקרים של אנשים שברגע שהם קיבלו על עצמם עול מלכות שמיים, כתוב מי שמקבל על עצמו עול מלכות שמיים, מסיר מעליו עול דרך ארץ. המון נשים וילדים והמון מעם ישראל שקיבלו על עצמם בעצם צניעות, אז הם ראו ישועות גדולות. אני אתן דוגמה למשל שהיום בחורות יש להם בני זוג והם הולכים לגור ביחד. אני כבר לא מדברת על טהרת המשפחה, על האיסור הזה, על זה איסור דאורייתא, איסור מהתורה. עכשיו בוא נגיד שהיא יושבת, היא חיה איתו ונעזוב את האיסור הזה, אבל זה לא צנוע, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, זה נגד רצון השם, זה החוסר הצניעות. עכשיו, אני יודעת, וסיפרו לי נשים, אתן לכם דוגמה על אישה בת 39, היא לא התחתנה, היא הייתה חיה בזוגיות 9 שנים, ביום בהיר, לפני 1.5 שנה בערך, הבן זוג שלה אומר לה, אני מצטער, ונפרדים. אין לו התחייבות, אין ילדים, אין כלום. בקיצור, בזבזה את החיים שלה, ומה יצא לה בסוף? נשארה בלי דירה, בלי בעל, בלי ילדים, וגם להביא עכשיו ילדים בגיל מאוחר, עד שתמצא את המזל שלה, ועד מהשמיים לא מקבלים מתנות על דברים כאלה. עכשיו אני אתן לכם הסבר קטן, למה אישה צריכה בעצם לשמור על הצניעות שלה ועל טהרת המשפחה. כתוב בתורה, ואל אישה בנידתה לא תקרב, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה. אז ככה, יש עבירות ויש עבירות. יש עבירות שיהודי עובר עליהם, הנשמה בעצם נחרטת מעץ החיים לנצח. עכשיו בוא נגיד, לגבי העולם הזה, איך היא בעצם מזיקה לעצמה, שהיא לא שומרת את הצניעות וטהרת המשפחה? אז ככה, אישה מקבלת את המחזור שלה, מדממת 5 ימים, זה פצע פתוח. אז בעצם, עד שפצע נסגר, לוקח לו, זה חוק ביקום, לוקח לו בערך 7 ימים עד שהוא נסגר. עכשיו מה קורה? אם היא לא שומרת שמירת נגיעה, והיא ממשיכה להיות עם החבר שלה או עם בעלה, זה לא משנה, הוא מכניס לה זיהום לצוואר הרחם. ובחוץ לארץ עשו בעצם מבדק, וראו ש300,000 נשים מתות בכדור הארץ, בגלל שהן מקבלות את המחלה בצוואר הרחם. ולפי היהדות היהודיות ביחס האחוזים היו הרבה יותר נמוכים, אז הם בדקו את זה והם ראו שבעצם עצם העובדה שאנחנו שומרות נגיעה במשך 2 שבועות, 5 ימים פצע שהוא פתוח, זה דימום, ואחר כך 1 שבוע ימים לוקח לפצע שהוא נסגר, ורק אחרי זה היא הולכת למקווה, כי בלי המקווה היא לא נקראת טהורה לבעלה. אז מה הכוונה? זאת אומרת ככה, אין טומאה בעולם יותר קשה מאישה שהיא נידה.
ושום דבר לא יכול לתאר אותה, רק המים של המקווה. אז בעצם כשהיא הולכת לטבול במקווה, היא טהורה לבעלה, שהיא בעצם, הוא קידש אותה, והיא מותרת לו. אז זה הנקודה שאנחנו יכולים להביא ברכה לחיים שלנו, ותנסו את זה. המון נשים ששמרו טהרת המשפחה, והלכו למקווה, אנשים שהיה להם בעיה של פוריות, פשוט נושעו, או אנשים כדי לשמור את השלום בית שלהם, התחילו לשמור, הם הבינו ולמדו מה זה טהרת המשפחה, אז זה בעצם גם שומר על השלום בית. זאת אומרת, כל מצווה שאנחנו עושים זה ציווי אלוקי, והקדוש ברוך הוא לא סתם נתן לנו את זה, כדי שיהיה לנו טוב, לטובתנו, אנחנו שומרים על עצמנו. אז אני מברכת את כולם, את כל עם ישראל, שכולם יתחזקו בנקודה של הצניעות וטהרת המשפחה, ובעזרת השם יהיה לכם אך ורק ישועות גדולות.